זה 4. שלום לכל המעוניינים, אנחנו נכנסים לביתם החדש של משפחת אורנשטיין. הנה המטבח שלנו, הנה הפינת ישיבה שלנו, פלוס פינות חמד אחרות שכמובן הנכדות שלנו בהם. אנחנו עוברים מכאן, אנחנו עוברים לסלון, והנה הסלון שלנו, הפינת אוכל, כל מה שאמרנו שקנינו, והנה הסלון, פינת הישיבה, הנה הטלוויזיה והמזנון שלנו, הנה הנוף היפה בחוץ. אתם בטח לא תשימו לב, אבל זה לילה כאן, אבל אנחנו בקומה גבוהה ואז אפשר לראות, חבל שלא רואים את הנוף, אבל פחות או יותר אולי אתם חשים גם את 9 מעלות עכשיו. והנה הפסל שלי אפילו יש לו מקום פה. ועכשיו אנחנו הולכים לשירותים. גלעד בשירותים, אנחנו הולכים עכשיו לחדר של גלעד. הבלגן חוגג, אבל חדר יפה, חמוד, מיטה יפה, נוף יפה. הנה הפינת לימוד שלו, פלוס הלפטופ שהוא שומר עליו, סגור. הוא פותח אותו רק כשהוא צריך להשתמש. והנה גלעדיק, והנה השירותים שלו, שירותי נמר שקניתי בארצות הברית, פלוס כל דבר יש לו את ההתאמה שלו. את רואה נטע ודודי איך הכל מסודר, אתם מכירים את אמא שלכם. ועכשיו אנחנו מגיעים כאן לשירותים של אבא ושלי. הנה התאמתי כאן גם וילונות שקניתי בארצות הברית, פלוס המגבות של קלווין קליין כמובן. ופה יש לנו, זה השירותים שלנו, יפים, מסודרים, שטיחים מתאימים. והגענו לחדר השינה. הנה אבא קורא כרגיל, והנה החדר שינה שלנו. ופה יש לנו כזה טואלט כזה עם מראה. כאן עשינו פינת מחשב בחדר שלנו, שטיחים עוד אין לנו, אבל הנה מצעים יפים. ואבא תסתובב. צילמת? לא. והנה אתם חמודות שלי, הבנות המתוקות שלי, הנכדות, והנה התמונה